תסתכלי אליי. תתקרבי, מעייני, תתקרבי. לא, היית בסדר. תתקרבי. אנחנו נוציא את הבלון, אני רוצה לצלם אותה. עמודה. תתקרבי. בואי, לאפשר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, רועי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום הולדת, לרועי. חג שמח וזרח פורח, היום יום הולדת. נשאלו מה התרחבתם? עכשיו רוני, שלח. גם היא הזמינה. מה אמרת? שלח. זה רותח, למטה, למטה יותר, למטה.